שלום לצופי ערוץ התוכן ישראל מחר, וברוכים הבאים לפינה הקבועה מחשבים מסלול, שפותחת את שבוע הבחירות. בקרוב תיקראו לבחור את אחת הבחירות החשובות ביותר בחייכם. לא, אני ממש לא מתכוון לבחירות לכנסת. סביר מאוד שכמו בשלושת המועדים הקודמים, גם לבחירות הללו לא תהיה שום השפעה על חייכם. לכן לדעתי אין להן כל חשיבות, וסביר כי גם הן יובילו לבסוף לסיבוב נוסף. אני מדבר על בחירה אחרת, בחירה שברור שהיא מתקרבת לפתחו של כל הורה בישראל, הבחירה אם לאשר או לא לאשר לחסן את ילדיכם בחיסון נגד הקורונה. מדובר בחיסון חשוב ויעיל שעשוי להציל ממוות אוכלוסיות שנמצאות בסיכון גבוה, כלומר אוכלוסיות בגילאי הגיל השלישי ועם מחלות רקע. אבל ככל תרופה, גם לחיסון הזה יש תופעות לוואי. את תופעות הלוואי קיצרות הטווח לומדים היום להכיר, אך את אלו שעלולות להתפתח בטווח של שנה, שנתיים ויותר, איש אינו יכול באמת לדעת. פשוט משום שבטכנולוגיה הגנטית הזאת לא נעשה מעולם שימוש בחיסונים בבני אדם. מומחים רבים אומרים שהיא בטוחה. הטכנולוגיה בטוחה, אבל מומחים אחרים מטילים בכך ספק, וקיימים גם מומחים בעלי שם שמזהירים מאוד מפניה. לאיש מאיתנו אין את היכולת לדעת באמת מי צודק. רובנו כמובן לא עוסקים ברפואה, ואנחנו נסמכים על הרופאים והביולוגים שאנחנו סומכים עליהם. הבעיה היא שגם לרוב רובם של הרופאים והמדענים שבינינו, אין את המומחיות הספציפית, בנדעי הווירולוגיה, האפידמיולוגיה, הפיתוח חיסונים. מדובר בתחומי התמחות ייחודיים, וכאמור גם בקרב אותם מעטים שכן מומחים לנושא, יש מחלוקת לא פשוטה. המשמעות היא, הורים יקרים, שאחריות בשאלה אם לחסן או לא לחסן את ילדיכם נופלת מעטה על כתפיכם בלבד. אינכם יכולים לגלגל אותה לרופא המשפחה, אינכם יכולים לגלגל אותה לראש הממשלה או לרב כזה או אחר. ולא, זה לא כי הם לא חכמים או לא ישרים, זה פשוט משום שאיש מהם לא יכול באמת לדעת. כן, שמעתם נכון, בשאלה הקריטית הזאת אף אחד לא יודע יותר טוב מכם. אז תרשו לי בבקשה להציע לכם דרך כיצד לקבל את ההחלטה. במצב של חוסר ודאות לגבי הסיכון שבחיסון, השאלה שאנחנו כהורים אחראים צריכים לשאול את עצמנו אינה איזה צד צודק מבחינה מדעית. השאלה שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו היא מה הסיכוי ומה הסיכון בכל החלטה שנקבל. אם חבר רוצה לקפוץ מהגג ואתם אומרים לו אל תקפוץ, אבל הוא בכל זאת קופץ ונותר ללא פגע, מי צדק? אתם או הוא? השאלה היא כמובן מה הייתה הסיטואציה. אם הייתה שריפה, אז ייתכן מאוד שהחבר צדק. וגם אם הוא שבר את כל העצמות, וגם אם אתם נשארתם בסוף על הגג ויצאתם בלי שום פגע, עדיין הוא צדק, כי בחישוב הסיכון מול הסיכוי, החלטתו יכול להיות שהייתה נכונה. אבל אם לא הייתה שום שריפה שסיכנה אתכם, ובכל זאת הוא קפץ, מי צדק אז? ברור שבמקרה כזה אתם צדקתם, כי הרי בחרתם באפשרות הריאלית לפיה מי שנשאר על הגג, בדרך כלל לא שובר את העצמות. אתם צדקתם גם אם משום מה הקופץ יצא ללא פגע, וגם אם משום מה פתאום פרצה שריפה ואתם חלילה כן נפגעתם. לסוג הזה של החלטה קוראים בריא ושמע, כלומר ודאי ויתכן. כשאין שריפה, הבריא הוא שאם לא תקפוץ, לא תשרף ולא תשבור את עצמותיך. והשמע הוא שאם כן תקפוץ, אמנם לא תשרף, כי כאמור אין בכלל שריפה, אבל אולי תשבור את עצמותיך ואולי לא. הכלל הוא שבריא תמיד עדיף על השמע, ולכן צדקתם גם אם במציאות תחזיתכם לבסוף התבדתה. אתם מבינים? יש לכם עכשיו כלל שאיתו אתם יכולים ללכת לישון בשקט ולדעת שגם במצב של אי-ודאות קיבלתם את ההחלטה הנכונה עבור הילדים שלכם. עכשיו, בואו ונבחן מהו הבריא ומהו השמע בשאלת חיסון הילדים. בריא לנו שנגיף הקורונה מסכן ילדים פחות משפעת רגילה. גם מי שחשב שהווריאנט הבריטי מסכן אותם נמצא טועה, ורוב מוחלט של המומחים מסכימים על כך. בשמיני לינואר 2020, לפני ששמענו על הקורונה, דיווח ויינט על 58 ילדים ופעוטות שמאושפזים במצב קשה בגלל שפעת. כעבור שנה, בשיא התפרצות החורף של הקורונה, דווח על 11 ילדים במצב קשה. כלומר, בכל הנוגע לילדים, אין שריפה. הבריא במשוואה הוא שנגיף הקורונה לא מסכן את הילדים. ועכשיו נעבור לשמע.
השם במשוואה הוא השאלה אם לחיסון עשויות להתפתח תופעות לוואי ארוכות טווח, וכפי שאמרנו, מדענים רבים טוענים שכן, וזה אכן עשוי לקרות. מדובר אם כן בברירת בריא ושמא קלאסית, ולכאורה ההכרעה צריכה להיות פשוטה מאוד. הבעיה היא שזה לא נגמר כאן. כי הטענה המרכזית היא שצריך לחסן את הילדים כדי להוציא את כלל החברה מן המגפה. טוב, אז נניח שנכון לסכן את הילדים בספק הזה. למען החברה כולה. וזו אגב בעיה, אחת ההנחה בעייתית ביותר. אנחנו הרי מסתכנים בשביל הילדים שלנו, ולא בשום אופן עושים את ההפך, מסתכנים אותם בשבילנו. אבל נניח בכל זאת לצורך הסולידריות החברתית, שאנחנו כן חושבים שנכון לקחת את הסיכון ולחסן את הילדים. הבעיה היא שאנחנו שוב נכנסים אל בעיית בריא ושמע. כי גם מדיניות החזרה לחיים הזו, מדיניות הסגרים, הבידודים, הניסיון למנוע מהציבור לחשף לזנים חדשים של הנגיף, גם המדיניות הזו נמצאת במחלוקת גדולה מאוד. רבבות רופאים ומדענים ברחבי העולם מזהירים כל העת מפני המדיניות הזו. והניסיון המצטבר מראה בבירור שאין שום קורלציה בין יישומה או אי יישומה של המדיניות הזו לתוצאות שמדינות משיגות בפועל. גם המחשבה שבאמצעות חיסון כולל נמנע התפתחות של וריאנטים חדשים נמצאת בספק גדול. מדענים רציניים מאוד חושבים שההפך הוא נכון. ובכל מקרה, מדינת ישראל בוודאי לא עוברת למאדים ולא תוכל למנוע כניסה של וריאנטים כאלה לתחומה מחוץ לארץ. הוויכוח סביב המדיניות הזו הוא אינסופי, אבל על דבר אחד לא יכולה להיות שום מחלוקת, והוא שגם המדיניות שבחרה ישראל בכדי לצאת מן המגפה, גם היא נמצאת בהחלט בתחום השמע. טוב, אז עם מה נשארנו? בצד הבריא של המשוואה נמצאים הילדים שלנו, שלא נפגעים מקורונה יותר משפעת רגילה. ובצד השני, יש לנו לא סתם שמע, אלא שמע בריבוע, שמע על גבי שמע. כלומר, השאלה הניצבת לפתחנו היא האם לחסן ילדים בריאים, ושלחלוטין אינם בסיכון יותר משפעת רגילה, כשהסיכון מן החיסון לא ברור, וכל זה כדי לייצר מדיניות שגם התועלת שלה כלל לא ברורה. אני מאחל לכולכם החלטה טובה ונכונה לילדיכם בבחירות החשובות באמת. שיהיה לכם אביב נפלא ואופטימי, בחירה טובה לכנסת, למי שהחליט לנסות בפעם הרביעית, והכי חשוב, בריאות טובה בכל דרך ובכל החלטה שתבחרו. להתראות מחר.